שלום וברכה לכל הצופים. היום נעסוק בנושא התמכרות לטלפון נייד. יש כזו בעיה, אנשים מתמכרים לטלפון נייד. היום מחקרים מראים שבני אדם בממוצע, כל שמונה דקות פונים אל הטלפון הנייד שלהם. במהלך יום 150 פעם פונים אל הטלפון. למי שיש טלפון עם מודעות, 20... וחמש דקות ביום בממוצע הולכים על ההודעות האלה. עשרים וחמש דקות ביום, תוך חודש וחצי, חודשיים, אדם איבד יום שלם מהחיים רק על נושא שליחת הודעות. אדם נמצא סביב הטלפון ולא פעם רץ לנו את הטלפון, לא פעם ישנה תחושה. שהנה זו השיחה הגואלת, זו השיחה החשובה, זו השיחה המשמעותית. היום הטלפון הנייד קיבל משמעות לא רק של טלפון נייד, אלא הרבה מעבר לכך. לפעמים בני אדם מרגישים ריקנות, מרגישים תחושת חוסר משמעות, הם מתמלאים מהם התחושה ששיחת הטלפון הבאה היא השיחה החשובה, היא השיחה המעניינת. ואם יש הודעות רבות כל כך, מהמקום הזה האדם מאבד לא פעם את צורת האדם שבו. האדם מאבד את היכולת להיות אדם שחושב חשיבה ארוכת טווח. אדם שיש לו מיילים בטלפון או במחשב, בממוצע כל רבע שעה בודק אותם. לוקח לאדם לחזור, אחרי שהוא בדק את המייל שלו, לרצף העבודה, בערך לוקח לו חמש דקות לחזור לרמת הריכוז שהוא היה בה לפני שהוא בדק את המייל. ברגע שאדם, הוא חושב... הוא מתפקד, הוא פועל, והוא עוצר את העשייה שלו. לקראת מה? לקראת מכשיר הטלפון הנייד. בשביל זה הוא עוצר עוד פעם ועוד פעם. האדם הזה מאבד חוט שדרה, האדם הזה מאבד יציבות, האדם הזה מאבד חדוות הנאה, האדם הזה מאבד חדוות יצירה. לא לחינם, אנשים אוהבים כל כך טיסות לחוץ לארץ להתנתק מהכל. הם אוהבים את הטלפון הנייד, אבל גם אוהבים להתנתק. התחושה שאין את הלחץ, את המתח. מי זה? מה זה? מה הודעה הבאה? מה הידע הבא? נכון שבהתחלה הייתה תחושה ותיאוריות שאמרו שכאשר יהיו טלפונים ניידים, יהיו מיילים, האדם יוכל להתחבר ולתקשר עם האדם האחר גם אם הוא יפחד. אז הוא עצמו... לא יתקשר, אבל דרך המחשב, ואז הוא פחות יפחד, ואז יתקשר יותר ויותר עם אנשים. אמנם נכון, זה עזר להרבה אנשים להתגבר על הפוביה, החרדה החברתית שלהם, ודרך המחשב, דרך המיילים, הם הצליחו. זה לא אומר שזה רע, יכול שזה באמת היה דבר שעזר והועיל להרבה מאוד אנשים. אבל ברמת המקרו, לרוב האנשים שלא סובלים מבעיות חברתיות, לרוב האנשים שלא סובלים מחרדות חברתיות, הנושא של... להתחבא מאחורי מכשיר זה או אחר, להיות מאחורי מכשיר זה או אחר, גם אם האדם לא מתחבא, אלא במודע עושה את זה. לא פעם זה פוגע ביכולות של האדם. ביכולת של האדם להיות עדיין משליטה עצמית, להיות אדם שהם... יודע לתקשר טוב עם אנשים אחרים. כי ברגע שיש לי טלפון נייד, וכל רגע ישנה הודעה, ואני גם כן משיב עליה, התגובה הזו היא מרגילה את האדם להיות אימפולסיבי יותר ויותר, חסר שליטה יותר ויותר. האדם מרגיש נהדר בזמן שליחת ההודעה, אבל שתי דקות לאחר מכן, הרבה מהדברים מה הנשלחים כבר לא רלוונטיים, לא יעילים. מה שהיה מעניין לפני שתי דקות, הוא משעמם כל כך כעת. האדם מתמכר ל... לא לטלפון, לאימפולסיביות. האדם לא מתמכר למכשיר, אלא לתכונה, לאופי, והאדם נעשה עוד פעם ועוד פעם. מגיב מהמותן, מגיב במיידי, אימפולסיבי. מאוד מהר האדם יכול לאבד הרבה חלקים טובים באישיות שלו. וגם באבט החברתי, האדם מרגיש לא פעם שהוא לא צריך לדבר עם אנשים, לרצות, לתפקד, להתנהל, למצוא פשרה. כי הוא יכול דרך המכשיר להעביר איזה מסרים שהוא ירצה. הוא יכול לא פעם להעביר מסרים מאוד בוטים דרך המכשיר, אבל אז כשפוגשים אותו פנים מול פנים, אז הוא אדם נחמד, אז הוא אדם נעים. יש כאן בעצם... תהליך לא טבעי, במקום להיות פנים מול פנים, האדם שנמצא מולו בצורה ישיר, להגיד אני רוצה א' ב', היא יכולה לתת ג' ד', בואו נראה איך אנחנו מתנהלים בינינו. האדם הזה לא מחפש את הפשרה ואת ההתנהלות. למה? כשהוא נמצא מולנו, הוא מרצה אותנו, הוא נחמד אלינו, אבל אז כעבור שעה מקבלים ממנו הודעה מאוד בוטה, מקבלים מייל מאוד אגרסיבי. אנחנו אומרים, רגע, זה לא אותו בן אדם, לפני שעה היה בן אדם כל כך נחמד, כעת הוא כל כך קיצוני, מה קרה? התשובה היא שהוא לא מצליח למצוא את הפשרה ואת האיזון בנפש שלו, ולכן מולנו הוא נחמד, מחייך ומרצה, אבל בהודעות, פתאום שם הוא הרבה יותר אגרסיבי וקיצוני. למה הוא לא מוצא את הפשרה כאשר הוא נמצא מולנו? אז להיות אדם עם יכולת של אינטליגנציה רגשית, מצד אחד להגיד מה הוא מוכן לתת ולעשות למעננו, מצד שני להיות מספיק אסרטיבי לומר, אבל מה הגבולות שלי? וזוהי אסרטיביות, זוהי אינטליגנציה רגשית, אבל הוא לא מנסה בכלל להגיע למקום הזה, כי הוא יודע שהוא יכול להיות נחמד איתנו בשיחה, אבל מאחורי הקלעים, כאשר נמצא במול הטלפון או מול המייל, לעשות ולהגיב איך שהוא ירצה להגיב, ואז הוא מפספס את פיתוח האישיות שלו. אז האדם הרוויח טלפון, וזה יכול להיות נהדר. האדם הרוויח מיילים, יכול להיות נהדר, אבל חשוב שזה לא יהיה... טלפון במקום בן אדם, אלא טלפון של בן אדם, ולא בן אדם של הטלפון. ברגע שהאדם לוקח את המכשיר ושולט עליו, ישנם שעות קבועות מהלך היום שהטלפון מכובל לגמרי. לא כי אני צריך משהו מיוחד, לא כי אני צריך שקט, ולא בגלל שאני עם הילדים, אלא פשוט בגלל שאני רוצה להראות לעצמי שאני יכול לשלוט על המצב. ישנו מצב גם כן מאוד מקשה על בני המשפחה, כשנמצאים בבית, ההורים לדוגמה עם טלפון, והילדים נמצאים, משחקים, נמצאים בינה לבין עצמם, וההורה עם הטלפון עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. המצב הזה הוא לא פעם מראה לילד תחושה שאתה לא חשוב, המכשיר הקטן הזה חשוב הרבה יותר ימכם. עכשיו, אנחנו ההורים, מעולם לא עלה על דעתנו שהמכשיר חשוב יותר מהילד, אבל ככה הילד מרגיש, ככה הילד חווה, וזה חבל, כי זה לא המסר, זו לא המורשת הרגשית שהיינו רוצים להעביר לילדים שלנו. לכן, בואו ונעשה לעצמנו טובה. בואו ונעשה טובה לבני המשפחה שלנו. בואו נעשה טובה לאישיות שלנו, לאופי שלנו. נגייס לעצמנו את התכונה של שליטה עצמית. נקבע לעצמנו זמנים מהלך היום, שבהם אנחנו כן עם הטלפון, וזמנים שאנחנו לא, לא נברח מהתמודדויות בעזרת הטלפון, אלא נתגבר על הבעיות. נגיע לפשרות עם בני אדם. נתנהל בצורה טובה ויעילה. וגם יהיה טלפון נייד, אבל שהטלפון יהיה שלנו ולא אנחנו של הטלפון. היו ברוכים.